טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל תשפ"ב יחל בעוד דקות אחדות. הקהל מתבקש לעמוד במהלך הצפירה ובעת הדלקת נר הזיכרון בתרועת האבל, בתפילת אל פתחה, בירי הכבוד ובעת השמעת ההמנון בסיום הטקס. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יחטיף את ישבו. אך תהיה, שק. המשמר יחטיף את ישבו. אך תהיה, שק. המשמר יציג את ישבו. עצק, שק. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. הדלקת נר זיכרון. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יחטיף את ישבו. אך תהיה, שק. את אבוקת הזיכרון ידליק מר וויליאם גנם, בנו של רס"ר רלב גנם, שנפל בכ"ח באלול, תשנ"ג, 14.9.1993. המשמר ידגל את ישקו. דגל, צ'ק. המשמר יחטיף את ישקו. אך תהף, שק. המשמר יציג את ישקו. עצק, שק. משמר יעבור לנוח, עמוד נוח. קריאת יזכור. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יחטיף את ישקו. אך תהף, שק. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות, וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהיליות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים ארגוני הטרור. יזכור ישראל והתברך בזרו, ויובל על זיו העלומים וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל, לדור דור. המשמר יציג את ישבו. תעצק, שק. משמר יעבור לנוח, עמוד נוח. תפילת אל פתחה מפי השייח חפס חמד, אביו של נצ'יב חמד,
שנפל בכפתת בייר, תשע"ה, 18-5-2015. משמר יעבור לדום, משמר דום. בסם אללה הרחמן הרחים, אלחמד לילה רב العالمين, الرحمن الرحيم, מלך יום الدين, אייקה נעבוד ואייקה נסטעין, אהדנה סירת המסתקים, סירת الذين אנעמת עליהם, غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله يرحم كل الشهداء مشمار يعبر لنوح عمود نوح نالا شبت دوار نציג مدينه اسرائيل انا متكبد لازمين ات نציג المدينه סגן השר לשעבר במשרד ראש הממשלה, חבר הכנסת פטין מולה, לשאת דברים. בוקר טוב, כבוד המשפחות השכולות, כבוד נכי צה"ל ובני משפחותיהם, כבוד ראש העיר, מע'אר עורך דין פריד גנם, כבוד נציג צבא הגנה לישראל, מר תת אלוף יורם כנפו, כבוד נציג משטרת ישראל צנץ בני דודי, כבוד מנהל בית יד לבנים בעיר מע'אר מר נזיב דגש, כבוד נציג ארגון נכי צה"ל מר מג'יד איוב, כבוד נציגת משפחות שכולות ואלמנות צה"ל גברת נדה אבו זידן, קהל נכבד, מכובדיי כולם, הרשו לי בתחילת דבריי לומר כמה מילים בשפה הערבית. المشايخ الأجلاء الجمهور الكريم تحيي اليوم دولتنا إسرائيل ذكرى شهداء ومعارك إسرائيل جنودنا الأبطال والشجعان الذين ساهموا في إعمار الدولة وحماية أمنها الطائفة الدرزية فقدت 423 شهيدا كما وقد فقدت باقي الطوائف من إخواننا البدو المسيحيون والشركس 232 شهيدا من خيرة أبناؤنا لكل شهيد عائلة وقصة وألم لا ولن ينسى رحم الله عليهم משפחות שכולות בישראל هي משפחה אחת חוצה מגזרים ודתות משפחה שמחמישה את הישראליות לשמה חללינו הידועים בגילוי עוז ואומץ ליבם רואים להערכה רבה תרומתם לביטחון המדינה ולחברה הינה משמעותית וניכרת ואתם משפחות יקרות ששקעתם בכאב האובדן הקשה ליבנו איתכם מרגע קבלת הבשורה המרה ועד להחלמת הפצע שאינו מקליד ברגעים אלו ממש אנו מרכינים את ראשנו בפניכם, המשפחות היקרות, ואנחנו מתייחדים יחד איתכם עם זכרם של היקרים. אתן המשפחות שנותרו מאחור, האב השקול, האם הכואבת, עם הפצע הבטוח, והאחיות המתגעגעות, האחים המתגעגעים, היתומה והיתום. אתם אלו שחוויתם ועדיין חווים, את ההיגון והצער על האובדן יקריכם במהלך כל השנים אתם אלו החווים את אותם הרגעים שחצו את חייכם לשניים מה שהיה לפני שהנורא מכל העירה ומה שבא אחריו שני אלה הם שני עולמות שונים לגמרי מכובדיי כולם קהל נכבד, כנציג הממשלה וחבר כנסת הנוכחית וסגן שר במשרד ראש הממשלה לשעבר, חרטתי על דגלי לפעול למענכם, אלמנות צה"ל, יתומי צה"ל, נכי צה"ל. אנו זוכרים ונמשיך לזכור את החללים, אך עלינו לא לשכוח את נכי צה"ל ופצועי צה"ל וחללי נפגעי פעולות איבה, ואני מבקש לאחל להם רפואה שלמה ושיקום מלא. ממשלות ישראל לדורותיהם
לא חסכו מאמצים לאתר ולהחזיר את חיילינו הנעדרים. קהל נכבד, משפחות שכולות, העדה הדרוזית איבדה 423 חללים במערכות ישראל, כמו כן אחינו המוסלמים, הבדואים, הצ'רקסים והנוצרים איבדו 232 חללים במערכות ישראל. בבית העלמין צבאי כאן בעיר מגר תמונים 64 חללים, מתוכם 53 חללים מבני העדה הדרוזית, 7 חללים מבני החברה הבדואית, 4 חללים מבני החברה הנוצרית. בעלי איתור וצלשים, בדומה לשאר היישובים, העיר מגר עמדה בחוד החנית בשמירה על המדינה והתרומה למדינה. הקמתה של מדינת ישראל היא נס עבורנו, ובדיוק כפי שהיא נס ופלא בעיניהם של אחינו היהודים לחיים ולדם. סיפור הקמת המדינה חסר התקדים, בניגוד לכל הסיכויים, הפך אותנו לחלק בלתי נפרד מתקומתה. ועל רגע הבילוג בין הימין לשמאל, בין הדתיים לחילוניים, בין המרכז לפריפריה, בכל אלו אנחנו ניצבים איתנים לצידה ולרשותה של מדינת ישראל. ביום זה נתחייב כולנו ללא יוצא מהכלל לזכור את הנופלים ואת החללים היקרים, ולשמור על המדינה שלמענה הקריבו את חייהם, להיאבק למען מדינה וחברה טובה יותר הראויה לזכרם של יקירינו. אמירה שכולנו נקדיש, יהיה זכרם ברוך ונצור בלב עמנו לעד, אללה ירחמון, תורתו מלל ג'מיע. הנחת זרים. זר מדינת ישראל. את הזר יניח חבר הכנסת פטין מולה. זר יד לבנים והמשפחות השכולות יונח על ידי נסיב דגש, אח של יוסף דגש, זיכרונו לברכה, שנפל בג' באדר א' תשי"ד, 6/2/1954, ושל רב סרן שכיב דגש, זיכרונו לברכה, שנפל בי"ז באדר א' תשס"ג, 19/2/2003. זר אלמנות ויתומי צה"ל יונח על ידי גברת נדה אבו זידן, אלמנתו של רס"ר יאסר אבו זידן, זיכרונו לברכה, שנפל בכ"ח בחשוון תשמ"ד, 4/11/1983. זר צבא הגנה לישראל וכוחות הביטחון יונח על ידי תת אלוף יורם כנפו, ראש מטה אגף כוח אדם.
זר, משטרת ישראל ושירות בתי הסוהר יונח על ידי סגן ניצב מר בני דודוב. זר ארגון נכי צה"ל יונח על ידי מר מג'ד איוב, אחיו של אברהים איוב זיכרונו לברכה, שנפל בתאריך י"א באב תשמ"ז 5.8.1987. זה ראש העיר, יונח על ידי עורך הדין, פריד גנם, ראש העיר. לירי הכבוד, הקהל מתבקש לעמוד. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יחטיף את נשקו. אחתה, שק. איקון לירי כבוד. המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק. טנק! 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 המשמר יחטיף את נשקו. אחטף, שק. המשמר יציג את נשקו. עצק, שק. המשמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. המשמר יעבור לדום, משמר, דום. המשמר יחטיף את נשקו. אחטף, שק. המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק. שירת ההמנון הלאומי, התקווה. המשמר יחטיף את נשקו. אחטף, שק. המשמר יציג את נשקו. עצק, שק. משמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. תם טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל תשפ"ב.